היי, שלום, רחלי מחברת לוילון. היום נראה לכם פרויקט סופר מיוחד, מלון דירות בתל אביב. נראה לכם כמה דירות מהפרויקט וכל אחד את הסגנון של הווילונות שלהם. אני רוצה להראות לכם כאן וילון סופר מיוחד שבדרך כלל לא לוקחים לסלון, ופה זה דווקא איתי. וילון ונטיאני עץ, רחב, וכמובן יש את הסרט בשביל הסגירה היפה, פתיחה וסגירה. יכולים לראות איך זה ממש מוסיף לכל הצבעים של החדר. נמשיך מכאן לחדרים. חדר שינה, אמנם המפתח הוא קטן, אבל בחרנו בסגירה ותפירה שונה. קיבוצים, ויותר איטים פה בחלק הזה. נמשיך לחדר האחרון. יש לנו כאן רומאי רך, עם בד דק ועדין שכן ייכנס אור, לא ייכנס שמש וייתן להם פרטיות. ונעבור לדירה הבאה.